שלום רב, צהריים שלום. טובים. שמי דיוויד דוניץ, אני עובד של מרכז השל לקיימות בתל אביב, ואני שמח מאוד שיש לנו, אני הייתי בחרוז הקודם לקיימות, ואני שמח מאוד שהצלחנו לשכנע את רוני ארז, שהיא מנכ"לית משותפת של מרכז השל לקיימות, בעצם המנכ"לית שלי בגילוי נאות, אבל כמו שאנחנו נשמע בהמשך, זה לא דבר של מה בכך, וזה לא דבר בהגדרות הקלאסיות. אז אנחנו נשמע יותר על זה, אבל קודם כל, רוני, ספרי על עצמך קצת, ואיך הגעת בכלל למרחב הזה של קיימות? איך הגעתי למרחב של קיימות? אני יכולה ככה לטעת את הניצן הראשון בערך בהיותי טינאג'רית, תל אביבית, טיפוסית. מה שעניין אותי זה מה שאתה יכול לדמיין שמעניין טינאג'ריות תל אביביות. והייתה לי שיחה מאוד מעניינת עם סבא שלי, עליו השלום, שהוא היה קיבוצניק, איש אדמה, מורה לביולוגיה, ופשוט איש קסום, שתמיד מאוד הערכתי, ואני לא יודעת מאיפה הייתה לי התושייה בתור ילדה בת 14-15, באחת השיחות שלנו לשאול אותו, תגיד סבא, אם היית מתחיל הכל מההתחלה, מה היית עושה בחיים? אני לא יודעת מאיפה קפצה לי השאלה הזאת, אבל זה מה ששאלתי אותו. הוא אמר לי בנחרצות, כאילו הוא חיכה שמישהו ישאל אותו את השאלה הזאת, הוא אומר לי, רק הגנה על הסביבה. ואז ככה עלה לי איזה סימן שאלה כזה בראש, וחקרתי ובדקתי אותו, והוא אומר, הוא אמר, אחד האתגרים הכי גדולים שהאנושות תתמודד איתה, יהיה האתגר האקולוגי והסביבתי, ואם אני הייתי יכול לבחור איפה אני משקיע את מרצי, את האינטלקט שלי, את הקריירה שלי, הייתי הולך על הגנה על הסביבה. ואז באמת ככה הרעיון הזה ניטע בי, וכשהגעתי לאוניברסיטה למדתי גיאוגרפיה, ואז המשכתי לתואר שני באנגליה בקיימברידג' למסלול שנקרא Environment Society and Development, ואז עבדתי בחברת ייעוץ סביבתית בלונדון. כשחזרתי לארץ הייתי מנהלת מחלקת קיימות של עיריית חולון, ולפני בערך 7 שנים, לשמחתי הרבה, הצטרפתי למרכז השל לקיימות, וב4 שנים האחרונות אני גם לשמחתי העוד יותר רבה, המנכ"לית המשותפת של המרכז. זה נשמע, אז זה זה נשמע, ככה. זה נשמע שסבא צדק, הצליח לשכנע אותך, ואת על המסע הזה כבר הרבה שנים. אז מה למדת על קיימות, או איך את רואה קיימות אחרת נגיד, ממה שראית בהתחלה, אחרי שסבא שכנע אותך, אבל גם אחרי הלימודים בקיימברידג' וכו' וכו'. את נמצאת בזירה הזאת הרבה זמן, מספיק זמן באמת כדי לראות שינויים שחלים, ושינויים שאת גם, את שינית את הפרספקטיבה שלך אולי. מאוד. אז כשהגעתי חזרה מאנגליה, אל עיריית חולון, למזלי הרב, מנכ"לית העירייה שלחה אותי לקורס שנקרא תכנון אסטרטגי לקיימות של מרכז השל. לא הכרתי את מרכז השל לפני זה. ובאחד השיעורים הראשונים, אולי ממש בכמה משפטים הראשונים, המרצאה אורלי רונן הבהירה לנו שמה שאנחנו חושבים שקיימות זה כנראה לא המונח הנכון או דרך ההסתכלות הנכונה, ושבעצם קיימות היא הסתכלות חברתית כלכלית, כאשר כל הנושא הסביבתי הוא בעצם אחד הסימפטומים של לקונות וכשלים בתוך המערכת החברתית כלכלית. כבר נפתח לי הראש, כבר ככה עפו לי ניצוצות. זה סתר הרבה מאוד כמובן מהחינוך הסביבתי שעברתי גם לפני האקדמיה וגם באקדמיה, וככה גרם לי לחשוב על ההקשרים היותר הוליסטיים של הנושא הזה של קיימות. ואם אנחנו מעמיקים ככה עוד קצת, או הולכים עוד קצת בשנים, אחרי כמה שנים במרכז השל נחשפנו כולנו כצוות, דיוויד גם אתה אחר כך אולי תספר את הזווית שלך מזה, אל הרעיון הזה של אנחנו דורשים מכל מי שעובר את הקורסים שלנו, כל מי שקורא את החומרים שלנו, את המחקרים שלנו, את תוכניות המנהיגות שלנו, אנחנו בעצם מטיפים לו, או אומרים או מלמדים שהשינוי חייב להיות מערכתי.
כדי שיהיה פה עולם באמת בר קיימא, צריך שינוי של דרכי החשיבה, של הדרך שבה אנחנו מתנהלים, של הדרך שבה אנחנו מקבלים החלטות, ואז הבנו שאנחנו חייבים לשנות גם את הדרך שבה אנחנו מתנהלים ומקבלים החלטות בתוך מרכז אשל, ושינינו את הדגם הארגוני שלנו, ועברנו לדגם ארגוני שנקרא ארגון מבוסס אמון, ואני חושבת ששם הייתה הפריצה הגדולה, לפחות אצלי בראש, מבחינת החדשנות הרעיונית בהקשרים של קיימות. אז אז זה אולי ככה. נפתח את זה עוד יותר, זה נורא מעניין, מקיימות גלובלית, קיימברידג' וזה, בעצם שינוי ארגוני, אמה, ארגון מבוסס אימון, נשמע על זה יותר. ועכשיו אולי אנחנו נתחיל אולי מההתחלה. מה, רוני, את באמת תפרסי קצת את האתגרים המרכזיים שאת רואה למחוללי קיימות היום במרחב, במיוחד נוכח המשבר הענק שאנחנו בישראל ניצבים מולו, ואני בטוח שאת גם נתקלת בזה, האם זה בכלל רלוונטי? מה הרלוונטיות של אקלים, קיימות, למלחמת הקיום שאנחנו נמצאים בו עכשיו? זו שאלה מצוינת, ואני חושבת שהדרך היחידה שאני יכולה לענות בה היא מהלב ומהבטן. בתוך כל התקופה הקשה והאיומה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, אני מרגישה כל כך ברת מזל שאני יכולה לקום כל בוקר אל העבודה הזאת, בארנה הזאת, בתחום הזה, בתוך המרחב הזה, כי אני מרגישה שמה שאנחנו עושים ביחד כארגון וכאקוסיסטם, יש בו את הניצנים ואת ההתחלות לעולם ועתיד טוב יותר לנו, לילדינו, לנכדינו ולכל מי שיבוא אחרינו על פיסת הארץ המשוגעת הזאת. זאת אומרת, אנחנו באמת כבר הרבה מאוד שנים מסתכלים על הטווח הארוך ורואים איך הפעולות שלנו עכשיו משליכות על העתיד, ואני חושבת שזה מה שעושה אותנו רלוונטיים, וזה מה שעושה אותנו חלק מהפתרון, גם למצב המורכב והקשוח שאנחנו נמצאים בו מבחינה מדינית. ועוד זווית של למה זה רלוונטי, זה שהשיחה שאנחנו כמרכז אשל מנהלים על קיימות היא בסופו של דבר שיחה על ערכים. היא לא שיחה על פתרונות טכנולוגיים, היא לא שיחה על איזושהי מקל וגזר בשינוי התנהגותי, שאם נחנך את הציבור, היא לא שיטה, היא אפילו לא שיחה על דברים כמו חינוך סביבתי, זאת אומרת, אם נלמד את הילדים לשמור על העולם, אז אולי נוכל להציל את עצמנו מעצמנו. השיחה שאנחנו מנהלים בהקשר של קיימות היא שיחה קצת יותר עובדית, קצת יותר עמוקה, שמבקשת להסתכל על הבסיס הערכי שלנו במערכת יחסים שלנו עם עצמנו, במערכת היחסים שלנו עם חברינו בני האדם האחרים בחברה, ומערכת היחסים שלנו עם האדמה, עם הצמחייה, עם החיות ועם שאר הדרים על פני הכדור הזה. והשיח הערכי הזה בתור אישה חילונית, שבעצם אין לי את השיח הערכי כמו שנגיד יש לעולם הדתי או האמוני, שמאוד מוטבע מאוד ביומיום, העובדה שיש לי את השיח הערכי הזה, את השיח הערכי של הקיימות, שדרכו אני גם משוחחת עם הילדים שלי, ודרכו אנחנו משוחחים גם במקום העבודה, זה משהו מאוד מחזק, מאוד נוטע משמעות, מאוד טוען בכוונה. ואני חושבת שבאמת בתקופה הזאת, מי שלא יכול לטעול את עצמו בכוונה, אני באמת לא יודעת איך הוא מעביר את היומיום שלו, כי באמת קשה וקשוח. כן, לגמרי, לגמרי, אבל אתה יודע, לפעמים טוענים נגד הסביבתנים שזה מין סוג של דת חילונית, זה מה שאת טוענת? אני לא חושבת שזה דת, כי אין כמעט את האלמנטים של הכפייה, אבל כן יש איזושהי דרישה
לשים בראש סדר העדיפויות יותר דברים מרק הבנפיט האישי או המשפחתי. זאת אומרת, זה כן איזושהי קריאה להכניס לתוך מערך השיקולים, שיקולים נוספים שהם לא, הם לא השיקולים של העולם הניאו-ליברלי קפיטליסטי השלט. ערכים נוספים שחייבים להוביל אותנו אם אנחנו רוצים ליצור פה משהו שיש לו איזשהו סיכוי להיות רלוונטי לאורך זמן, ואם יש לו איזשהו סיכוי באמת לספק שגשוג ליותר אנשים וליותר פלחים באוכלוסייה וליותר דורות הלאה. אז דיברת, אני כמובן מזדהה מאוד עם מה שאת אומרת, דיברת על שיח ערכי, על מחויבות חברתית, מחויבות לעתיד, ורמזת בהתחלת השיחה שלנו על בעצם ההשלכות שמרכז השל כארגון לקח על ההתנהגות של המרכז בעצמו, ואני אספר איך אני חווה את זה מבפנים, אבל את היית ממחוללי המהפך, אפשר לקרוא לזה בתוך מרכז השל, שהיום, שבתוצאה שלה הפכת להיות יחד עם תמר שרון, תמרה, הפכתם להיות קו-מנכ"ליות בארגון סביבתי מוביל. מה קרה? את יכולה לספר קצת על התהליך הזה? בשמחה, זה הדבר שאני הכי אוהבת לדבר עליו היום. כל מי שמעוניין להמשיך בשיחה על ארגון מבוסס אמון שצופה בנו מוזמן ליצור איתי קשר. בהחלט שאני יכולה לדבר על זה עד אין קץ. אז ככה, אז כמו שאמרתי, אנחנו במרכז אשל מנסים לפתח חשיבה ביקורתית על פוליטיקה, על חברה, על כלכלה, להגיד שיש דברים מאוד ככה בסיסיים שלא עובדים, אפילו רקובים בתוך המערכת הקפיטליסטית, בתוך המערכת הניאו-ליברלית, כאילו יש שם הדילול והדרדור הסביבתי הוא ממש פיצ'ר, לא באג, בתוך המערכת הכלכלית החברתית שבה אנחנו חיים. ומתוך זה הבנו שגם אנחנו, כמו שאמרתי, צריכים לשנות את הדרך, להוביל מחשבה ולשנות את הדרך שבה אנחנו מתנהלים כדי להדגים את הרעיון הזה של שינוי מערכתי שעליו אנחנו מלמדים וכותבים. והמחשבה של שינוי ארגוני, בגלל אתה יודע, אני לא אוהבת את המונח הזה משאבי אנוש, כי זה מאוד מחצן את הדבר שהוא אני ואתה וכל האנשים האחרים שהם בתוך עולם התעסוקה, אבל בסופו של דבר כוח אדם, אנשים, הם משאב, וכמו משאבים אחרים בטבע, הוא יכול להישחק. הוא נמצא עכשיו בעקה, הוא נמצא עכשיו בעומס משימות שהוא לא דומה בכלל למה שהיו בדורות הקודמים לנו. זה לא אנחנו המצאנו את העובדה שהדור הזה, האנשים המועסקים כיום בעולם, נמצאים במצב מאוד בעייתי של שחיקה ושל בעייתיות בכושר ההסתכרות אל מול יוקר המחיה, והשילוב הזה של בית עבודה, גידול ילדים, כל מיני שאיפות כאלה שהם לא רק קריירה. ומתוך ההסתכלות הזאת שיש משהו שלא עובד טוב בדרך שבה אנחנו מנהלים את העובדים, או שעולם העבודה המנוהל, החלטנו להסתכל על איזה תיאוריה יש בעולם, ולמזלי, ולשמחתנו, אחד מחברי הצוות הביא לנו את התיאוריות של פדריק ללו, שמדבר על מונח שבאנגלית הוא נקרא teal organization, teal מהצבע הירקרק ירוק כחול כזה, שהוא מין מדרג כזה שעליו הוא מיקם סוגי ארגונים, והוא יצר את הצבע החדש הזה של ההתנהלות הארגונית שעליה נמשיך לדבר. בעברית זה תורגם לארגון מבוסס אמון. זה תרגום קצת בעייתי, אבל כרגע אין לנו יותר טוב ממנו, אז נתחיל משם. השינוי אולי הכי בסיסי בתוך הדגם הזה הוא העובדה שעובד הוא אדם,
עובדת היא אישה, כל בן אדם שמגיע לעבודה, מגיע גם עם סט שלם של רצונות, חלומות, ידע, שאיפות, וגם דברים פחות טובים, צרות, מחויבויות, דברים אחרים. אז אחד העקרונות הבסיסיים בתוך השיטה הזאת היא הקוליות, זאת אומרת ההולנס שהבן אדם מביא אל תוך המרחב. עקרון נוסף מאוד מאוד משמעותי זה עקרון הניהול העצמי. הכוונה פה היא שבעולם המשתנה שלנו ובתוך כל מערך הלחצים שאנחנו נמצאים, אם בן אדם יצליח לקבל את התנאים הטובים ביותר לנהל את עצמו, הוא פשוט יהיה יותר יעיל, הוא פשוט יהיה יותר טוב במה שהוא עושה, הוא יעבוד בפחות סטרס, ויוכל לנהל את הזמן שלו בצורה כזאת שמאפשרת איזון בית עבודה. זאת נקודת ההנחה. כדי לאמץ את זה, צריך להאמין. בגלל זה משם נובע הארגון מבוסס אמון. שאתה צריך שיהיה לך אמון באדם שעומד מולך, שבסופו של דבר הוא רוצה לעשות את העבודה טוב, הוא נכנס לארגון הזה כי יש לו את כל מה שהוא צריך בבסיס שלו כדי לעשות את העבודה שלו טוב, והעבודה שלי בתור מנהלת זה לעמול כמה שיותר קשה, לתת את מיטב התנאים הטובים ביותר, כדי שבן אדם יוכל לפרוח ולשגשג, ויוכל לנהל את עצמו בצורה יעילה, ויוכל להפחית לחצים ולהפחית שחיקה, ולהתמקד כמה שהוא יכול בלעשות אימפקט עבור הארגון. וזאת אמירה שהרבה פעמים מעלה הרבה סימני שאלה אצל אנשים. לא יודעת, האמת שדיוויד אותך טוב, אני מחזירה אליך שאלה, כשאתה שמעת את התחום הזה, או את הרעיון הזה לראשונה, אתה כבר היית הרבה שנים במרכז האשל, מה אתה חשבת בהתחלה? מה היה האינסטינקט שלך כאילו כשהעלינו את הרעיון הזה? האינסטינקט שהייתי אז בצוות, הייתי אחרי תקופה שהייתי מנכ"ל, והייתי חבר צוות, והייתי מיואש, אשכרה מיואש מהיחסים בארגון, מהיחסי צוות, מהתחושה הרעילה, מהחוסר יכולת שלנו לקיים אף דיון אסטרטגי או רגיל בלי שמישהו ייפגע, ואני איחלתי למשהו אחר, הייתי מוכן ללכת על כל הצעה שלא תהיה, שתבטיח משהו אחר, אבל איפשהו הצליל הזה של ארגון מבוסס אימון, המנגינה הזאת מאוד דיברה אליי באופן עמוק, מי שאני וגם מי שאני חושב שמרכז אשל ניסה להיות, מה שמרכז אשל ניסה להיות במשך כל השנים, ואולי לא הצליח ברמה פרסונלית, אם היו תקופות יותר טובות, פחות טובות, אבל אני חושב שאני כמו שאר הצוות מאוד ייחלתי לשינוי, והדבר היפה בשינוי הזה, שאני חותם על כל מילה של רוני, הדבר היפה בשינוי הזה הוא שזה צמח מלמטה, זה משהו שצמח אורגנית מתוך הצוות, ואז זה היה פתרון בר קיימא בעצמו, כי זה לא מישהו בא והדביק איזו תפיסה חיצונית, זה משהו שהצוות עצמו ייצב את הארגון מחדש, ורוני היא המנכ"לית שלי, כמו שאמרתי, היא לא בדיוק מנכ"לית רגילה, והיית יכולה, אני חושבת להגיד שמה במה זה שונה, אולי את חושבת, במה זה בניהול של שונה? ארגון כזה? כן, אני חושבת חלק ממה שאפשר לי להיכנס באומץ לתוך המסע הזה, למרות שזה בעצם התפקיד הניהולי הראשון שלי, וזה הייתה אחריות מטורפת, אפילו להעז לחשוב שתמרה שרון רוס, שהזכרנו אותה קודם, הנפלאה והגאונה, ואני ניגשות באומץ לוועד המנהל, ואגב אני אתן בסוגריים שאז הייתי אשת הצוות הצעירה ביותר במרכז האשל, וגם האחרונה שנכנסה, אמנם כבר הייתי 2.5, אבל הייתי מאוד חדשה, ובגיל הייתי הכי צעירה. אני מאוד שמחה להגיד שמאז יש עוד הרבה חדשים והרבה צעירים, ומרכז האשל, אולי זה הזדמנות טובה להגיד שהדגם הצליח לנו, זאת אומרת, כאילו, לא נשאיר מתח, מרכז האשל כמעט הכפיל את כמות אנשי הצוות,
מרכז אשל שילש את התקציב הארגוני ב4 שנים האלה שבו אנחנו דובקים בדגם הניהולי הזה, זאת אומרת שגם במונחים הניאו-ליברליים אנחנו עומדים בהישגים, עומדים במה שהבטחנו לוועד המנהל, וזה בעיקר שהגברנו את האימפקט, זאת אומרת הארגון עושה אימפקט מטורף בעולם, אבל אולי זה להזדמנות אחרת. אז שאלת כאילו, כאילו מה זה אומר? אז באמת הרעיון הוא שבתור מנכ"לית צעירה, בתור מנכ"ליות חדשות, מה שמכרנו, המסר שהעברנו לוועד המנהל, זה שאנחנו לא נכנסות לנהל את הארגון בתור המנכ"ל ההיררכי הקלאסי. אנחנו הולכות ליצור מערכת שבה, נגיד בארגון רגיל או היררכי או קפיטליסטי, יש בדרך כלל מנכ"ל אחד וסמנכ"ל פיתוח אחד. ואנחנו טוענות שכיום יש 28 אנשים עובדים במרכז אשל, במרכז אשל יש 28 סמנכ"לי פיתוח. כל בן אדם במרכז אשל יכול להביא נושא שבו אנחנו רוצים לעסוק ופרויקט שאותו אנחנו רוצים לפתח, בלבד שהוא יהיה מנומק, שיהיה לו שיתופי פעולה, שיהיה לו פוטנציאל כלכלי ותוכנית פעולה מהודקת. כמובן של כל הדברים האלה בדיוק התפקיד שלנו לעזור לבן אדם לגבש את זה, אוקיי? מישהו מגיע עם איזשהו צורך בוער מן השטח, ואנחנו אנחנו לא החץ המוביל, להפך, אנחנו הרצפה התומכת, או האדמה המתוכחת שיכולה להצמיח ככה את הפרויקט הזה, וזה סוד ההצלחה. הגישה ההיררכית והשחרור של האנשים מהמבנה הניהולי הקלאסי נתן לכולנו לעוף, נתן לכולנו לעשות את מה שאנחנו טובים בו, לאו דווקא מה שהגדרת התפקיד הקלאסית דורשת מאיתנו, או מה שהבוס החליט, או מה לא יודעת, הדוח הרבעוני מבקש. אנחנו כולנו עושים הרבה יותר דברים שאנחנו טובים בהם, ולכן אנחנו עושים דברים יותר טוב. ובגלל שאנחנו עושים דברים יותר טוב, גם האמון במקרה שלנו, הקרנות והעיריות והמשרדי הממשלה אל מולם אנחנו עובדים, האמון שלהם בנו עלה משמעותית, כי פשוט הצלחנו לספק עבודה יותר טובה. כשבן אדם פחות שחוק, פחות במועקה, פחות בסטרס תמידי מהמבנה הארגוני וממה מחכה לו מאחורי הפינה, הוא משוחרר לעשות עבודה אמיתית. ואני אגיד שבמקביל גם המדיניות שלנו היא של שקיפות מלאה, שקיפות בתקציב, שקיפות במשכורות. כל בן אדם במרכז אשל יודע מה כל בן אדם אחר מרוויח, איך ומתי. מדיניות השכר היא שקופה, העלאות במשכורות הן אחידות, אין חוזה אישי, זאת אומרת אף אחד לא יכול לתפוס אותי ככה ולהגיד לי תני לי העלאה, זה לא במנדט שלי, ההתקדמות המקצועית והכלכלית היא של כולנו יחד. בקיצור, שחררנו מעצמנו, השלנו מעצמנו הרבה מאוד מהאלמנטים הכי מלחיצים והכי כבדים שיש בעולם העבודה והתעסוקה, והתוצאות מדברות בעד עצמן. אני אאשר וגם אומר שמרכז אשל הפך להיות מקום שנעים וטוב לעבוד בו, שזה אני חושב מה שכל עובד מייחל לעצמו, מקום יצירתי, מקום קואופרטיבי. אבל אני רוצה לחזור לנושא שהתחלנו איתו בעצם, שכל השרשור הזה, מה זה קשור לקיימות? בסדר, שינינו מבנה שאלה ארגוני. מצוינת. אז אנחנו נגיד כמרכז אשל, או בכלל אנשים שעוסקים בקיימות רחבה, קיימות כמו שאנחנו עושים, מסתכלים על 3 בעיות עיקריות שמובילות את המשבר שאנחנו נמצאים בו כיום. אחד זה פערים חברתיים, והפערים האינהרנטיים בתוך החברה. 2, השוק התחרותי, זאת אומרת העובדה שתחרות ו-one-upmanship ולנצח את זה שלידך ואת מולך, הוא ממש מתוך אבני היסוד בתוך המערכת שלנו.
שמה שגורר לדבר השלישי שבו כל אדם שעובד בקיימות מתרכז בו, זה הנושא של בזבוז אנרגיה, בזבוז וניצול של אנרגיה ומשאבים. ואם תחשוב על זה, הדגם הזה של ארגון מבוסס אמון בדיוק מטפל בשלושת הנושאים המרכזיים האלה, של פער, צמצמנו לחלוטין את הפער בינינו, אין בינינו פערים, התחרות, שינינו לגמרי את המבנה ולכן התחרות לא משחקת יותר תפקיד. כל בן אדם יכול להתקדם לפי מרצו וזה לא בא על חשבון השני. אנחנו לא פועלים אחד על חשבון השני. כולנו מרוויחים, כשאחד מאיתנו מצליח, כולנו מרוויחים. והנושא הזה של בזבוז וניצול אנרגיה ומשאבים, גם הוא, המודל הזה מטפל בו בצורה אחרת ובעצם שם דגש על שימוש אחר באנרגיה שלנו, שימוש אחר במשאב הזה שנקרא אדם ועובד ומנהל. אז בעצם שלושת העקרונות של קיימות בכלל מונחלים לתוך הדגם הזה של ארגון מבוסס אמון, והאמונה שלנו לא יודע, תקווה שלנו זה שככל שהדגם הזה והרעיונות האלה יוכלו להמשיך ולפעפע לתוך עוד מרחבים, לתוך המרחב של העולם העסקי, למרות שזה כבר קיים, אנחנו דגם קטן וייחודי אלינו, אבל יש ארגונים מבוססי אמון בכל העולם, שהרבה מאוד מהם הם ארגונים שפועלים, כאילו הם ארגונים עסקיים לגמרי. מי שרוצה שיעשה גוגל יחפש Teal Organizations ויראה באמת שזה החל מארגוני רופאים ואחיות, דרך חברות לייצור אמצעי היגיינה, יש כל מיני חברות בעולם וארגונים בעולם שפועלים לפי הזה, ואינשאללה זה יחלחל גם, מי יודע, אל המבנה הציבורי ממשלתי, ככה מגזר שני. אני רוצה לשאול אותך שאלה האחרונה לפני שאנחנו מסיימים, באמת, כי אני חושב שאולי חלק מהאנשים שרואים את הסרטון הזה, אומרים, וואו, אז זה נשמע אוטופי, האם הייתי יכול לחולל דבר כזה בארגון שלי, האם זה בכלל אפשרי אצלנו במשרד ממשלתי או במוסד, מה את מציעה למישהו שזה קצת קיצית בו במשהו, מה שאמרת עכשיו? איזה עצה את יכולה לתת? הדבר הראשון והעיקרי שצריך זה אומץ. הדבר השני והעיקרי שצריך זה אמונה. אם יש אומץ ויש אמונה, אני באמת מתוך 4 שנים עכשיו שאנחנו בתוך זה, אני באחריות אומרת שזה יכול לעבוד בכל ארגון, בכל סדר גודל. אמנם השינויים הנדרשים הם שינויים עם שינויי עומק, אבל הפוטנציאל הוא קיים והרווח הוא guaranteed. אני מבחינת עצות פרקטיות, אנחנו לקחנו ליווי מקצועי של מקום שנקרא הטריבונה למנהיגות השתתפותית, כאילו של יועצים ארגונים שבנו איתנו את התהליך הזה, שזה היה ייעוץ פרייסלס ועזר לנו מאוד, ולהתייעץ. אני, כמו שאמרתי, אני דלתי הכי פתוחה בעולם לכל מי שזה באמת סקרן אותו. אני ממש אשמח לחלוק עוד מהניטי גריטי, כי בסופו של דבר, לא נעים להגיד, זה בסופו של דבר בניטי גריטי, בנהלים, בהסכמים בינינו, כתבנו לעצמנו מין פרוטוקול כזה של הארגון, בסופו של דבר זה דברים די טכניים, איך מקבלים החלטות, איך מגיעים להסכמות, איך מוציאים תקציב, ואנחנו היינו מאוד מתודיות. למזלי תמר שרון ראש שותפתי היא אדם שבדיוק הפוך ממני, היא בן אדם מסודר, אנליטי, אז הכל כתוב, הכל מגובה בטבלאות אקסל, ובאמת יש פה מעיין של ידע שמאוד נשמח לחלוק אותו. ואני גם יכול לומר שזה, אולי זה יישמע באמת משהו אוטופי לאנשים, אבל האימפקט של מרכז השל, אני חושב, עלה כבר בכמה וכמה סדרי גודל של התוכניות שלנו, של אנשים שאנחנו מגיעים אליהם, של האימפקט על המציאות, וזה המקום שבאמת לומר לך, רוני, תודה, גם על החלק שלך לעשות את החיים שלי יותר טובים במרכז השל, וגם במרכז השל עצמו, וגם שהצטרפת לשרשור הזה. אני חושב אני בטוח שזה נתן איזשהו טיזר לאנשים קצת לחקור יותר לעומק על העניין הזה. כמו שאמרת, בין הרובד החברתי, הערכי, האישי,
והארגוני שצריך לראות הלימה וקוהרנטיות והוליסטיות. תודה רבה. תודה רבה רבה לך, היה כיף.